אז אם אתה רוצה באמת שיהיה לך אישה טובה, אז חז"ל אומרים בחק ירא אלוקים תינתן. אם אתה ירא אלוקים, אז סימן שאתה יזווגו לך אישה טובה. כן מזווגים לו לאדם אלא כפי מעשיו, סוטה בדף ב', סנהדרין כף ב', ראינו זוהר ויחיד דף ר' כ"ט. ועל כל פנים, זכות עצומה שבן אדם זוכה שיש לו אישה טובה, זה מראה שגם הוא טוב. אבל רבי חיים פלאצ'י כותב בהגאות שלו חיים ומזון על הזוהר חדש, שאיך שאתה תתנהג עם הקדוש ברוך הוא, ככה האישה תתנהג איתך. אז אם אתה תתנהג טוב עם הקדוש ברוך הוא, ותהיה ירא שמיים, ותהיה עבד השם, ותקבל על עצמך 100% עול מלכות שמיים, על זה חז"ל רומזים, כל המקבל על עצמו עול מלכות שמיים, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. מי זאת עול מלכות? סתם מלכות, זאת אישה. מלכות, הדינא דמלכותא, היא דינים. ולכן, אם אתה תקבל על עצמך עול מלכות שמיים, יעברו ממך עול מלכות, יעבירו ממך את העול של האישה, ואז הקדוש ברוך הוא ייתן לה נחת והיא תהיה שמחה במה שיש לה.